אנחנו בשבוע הוד, התחלנו אותו היום, ואני רוצה לתת לכם כלים איך להשתמש בחוד בשבוע המדהים הזה של ספירת העומר, שבו גם חל פסח שני וגם ל"ג בעומר. אז הוד, מלשון הודעה, הודיה, אנחנו בשבוע הזה מוזמנים להודות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים והנפלאות ולפרסם את הניסים שלו. אז בהודיה באמת נמשך חסד מאוד גדול, וכמובן ככל שאדם יותר מודה, אז ככה גם הוא ממשיך עליו יותר סיבות להודות. יש נקודה שרציתי לחדש בנושא ההודיה, שהיא לא כל כך ידועה לרוב האנשים. רוב האנשים מודים, אנחנו מודים על העבר, מה שכבר קיבלנו, מה שכבר יש לנו, אבל בעצם הספר וספרתם לכם מביא ראיות מהזוהר הקדוש שאפשר להודות גם על העתיד, והדבר הזה גורם שעל ידי שאנחנו מודים על העתיד, אנחנו מושכים ממש ישועות וחסדים על עצמנו. אז אני אסביר לכם את זה ממש מהמקורות, והספר וספרתם לכם. עוד ייתן לליבו, כי בהיותו מקדים להודות לבורא על מה שעדיין לא היטיב לו, זוכר הוא בזה לטוב וחסד מהודעתו, שבאמת השם יתברך הטוב ישלם לו את חסרונו, ונמצא שמשלים את הוא את הודעתו לבורא יתברך בהכרתו את מידת חסדו. תכף אני אסביר פה במקור, אבל בעצם מה שאומר, עוד לפני שקיבלנו את הישועה, אנחנו כבר נודה עליה. על ידי זה אנחנו נמשיך את החסד, והקדוש ברוך הוא ישלים את החיסרון שלנו. מאיפה מביא הספר, הוספרתם לכם את המקור הזה, מהספר עומר התנופה, וזה מבוסס על תהילים, מה שכתוב, דוד המלך מתפלל בתהילים י"ח סוג ד', מעולל אקרא השם ומין אויבי ושע. ככה אנחנו בעצם רואים שבמקום שהוא עכשיו יצעק לקדוש ברוך הוא, הוא נמצא בתוך מלחמה, אויבים מקיפים אותו ורודפים אחריו, והוא בטוח כל כך בחסדי השם יתברך שלא יעזוב אותו ויושיע אותו מכל צרותיו, שהוא לא ימתין להודות אחרי הישוע, אלא ממש בבוא למסגר נפשו, התחיל להודות להשם יתברך, כאילו כבר יצא מהמסגר, לרוב ביטחונו החזק בחסדי השם יתברך, על ידי זה באמת כן נעשה. כן, החידוש פה שעל ידי זה, על ידי זה שהוא כבר מודה על העתיד, ככה הוא בעצם גורם שהדבר הזה יקרה, שמתחתיו נצמח לו הישועה, שזה נאמר, מהולל אקרא השם, ומין אויבי יבשע. המידה שלו היה לשים הילול במקום קריאה, במקום לצעוק לקדוש ברוך הוא, במקום לקרוא לקדוש ברוך הוא, הוא מודה, ועד איזה הוא נושע מאויבים שלו. לזה ירמוז מידת החסד שבעוד, כי בהודעה, החסד גנוז בתוכו. ברגע שאנחנו מודים, אנחנו בעצם מושכים חסד. על ידי זה יניח לו השם יתברך מכל אויביו מסביב, מכל צרה שלו טובו עליו, כמידתו של דוד המלך על אבא שלום, וכן ראוי לכל אדם לאחוז במידה זו, לחזק את ביטחונו באלוקיו, וזה החסד שנתגלה על ידי מידת ההוד, שהיום אנחנו בעצם בחסד שבעוד, אבל בכל אופן כל השבוע הזה אתם מוזמנים להודות לקדוש ברוך הוא בכל מיני מישורים. החידוש שהיום למדנו זה שאפשר להודות על העתיד ממש מעכשיו, כל אחד ואחד שצריך ישועה מסוימת שעדיין לא קרתה לו, אבל בעזרת השם היא תקרה לו, ברגע שהוא מודה מעכשיו על הישועה, תודה רבה לך שנתת לי פרנסה טובה, מקום עבודה טוב, זיווג טוב, נחת מהילדים, או כל דבר אחר שאנחנו זקוקים לו, על ידי זה מתחזקת מידת הביטחון בתוך הלב, מידת הביטחון יש לה את הסגולה למשוך ישועה, ובעצם על ידי זה אנחנו מושכים לעצמנו ישועות מן העתיד להווה. עוד בעצם בשבוע הזה אני ממליצה לכם, בעצם לקחת כמה דקות ביום ולעבוד על השריר הזה של ההודיה, השריר של היש, השריר הזה שמתבונן על כל מה שבאמת כן קיבלנו, ואנחנו מודים ומתוודים, כן, הקדוש ברוך הוא קיבלנו את זה, ואנחנו מתקרבים למה שחזל אומרים, איזהו עשיר השמח בחלקו. התחושה של העשירות הפנימית היא רק על ידי שאדם מתבונן בחלק שלו שחלק לו השם יתברך. אז אפשר השבוע הזה להודות לבורא על כל הנפלאות שלו באופן אישי, על ההשגחות הפרטיות, על גילויי אהבה פרטיים, על עצמנו, כן, על כל הדברים הטובים שיש בתוכנו, שזה שפע אדיר, אנחנו נשמה שמלובשת בגוף, וכל הדברים שזכינו לעשות בעולם הזה, כל הכישרונות שהתגלו בנו, וכל האוצרות שתמונים בתוכנו, בגוף ובנפש, להסתכל על הטוב שבנו, על הדברים שאנחנו עושים בעולם, על הברכות שיש מבפנים ומבחוץ, אפילו על הגוף, על כל האיברים, להודות על הזולת, להודות על כל מיני אנשים טובים שהקדוש ברוך הוא שלח לנו, אנשים ששינו לנו את החיים, אנשים שמיטיבים איתנו, שדרכם האהבה של הקדוש ברוך הוא זורמת אלינו. אז השבוע הזה יש שבוע עוד, ואני מזמינה את כולנו לעבוד על ההוד, לעבוד על ההודיה, ולצאת מהשבוע הזה עם הרבה הרבה יותר כוח, עם הרבה יותר שמחה, וכמובן עם עוד ישועות שאנחנו משכים לנו מהעתיד כבר אל ההווה.